שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם איך ניתן להגיע לחוויות רוחניות, מה עבד לי שהביא אותי לחוויות רוחניות. ברגע שהתחלתי לתת מזון רוחני לחלק הרוחני שמפעיל אותי, התחלתי לחוות חוויות רוחניות, אוקיי? אז לפני כמה שנים ניסיתי לתת לחתולה לאכול אבוקדו לעוס, אוקיי? כי ראיתי שאני נותן לה אבוקדו רגיל, היא בולעת אותו, ככה אין לה שיניים טוחנות, היא בולעת את זה כמעט שלם. אז אמרתי אוקיי, אני אתן לה אבוקדו לעוס, זה יקל עליה. נתתי לה אבוקדו לעוס והיא פשוט לקקה אותו, וככה היא אכלה את זה. באיזשהו שלב אחרי יום יומיים היא לטפה אותי והרגשתי כאילו אני בולע אבוקדו רוחני. זה היה הפעם הראשונה שהרגשתי חוויה כזאת, אין דרך לתאר את זה. זה כאילו אבוקדו רוחני, אם אתה לא מרגיש את זה אתה לא יודע על מה אני מדבר, אוקיי? זה לא דומה לחוויה רגילה, זה פשוט חוויה רוחנית. ואז הבנתי שבעצם קיבלתי מזון רוחני, אוקיי? זה היה הפעם הראשונה שקיבלתי מזון רוחני. עכשיו תבינו, באדם יכול להגיד אני אילס לבשר ואני אתן לה לאכול בשר לעוס, אני אילס לא יודע מה חומוס ואני אתן לה חומוס לעוס. זה לא עובד ככה, כי פעם אחת נתתי לחתולה לאכול עצמות, אוקיי? עצם מישהו מהבית אכל בשר ונשאר לו עצמות, אז הבאתי לה את העצמות. אני אמרתי למה לזרוק, זה גם ככה כבר נעשה, אוקיי? אני לא בעד לאכול חיות אבל זה כבר נעשה. הבאתי לה לאכול עצם, היא לטפה אותי, הרגשתי כמו נמק ברגל, נמק רוחני. זה היה בשבילי שיעור לכל החיים, שהבנתי גם אם אתה לא אוכל את המוות הזה, אל תהיה השליח שמביא להם את הנזק הזה, אוקיי? הם אמורים לאכול מזון טבעוני או נפל. מה זה נפל? נפל זה בעצם גוש בשר שאין בו רצח, אוקיי? פרה יכולה להביא ילדים, כאילו צאצאים, יכולה להביא גם נפלים. בני אדם יכולים להביא ילדים ונפלים, עץ יכול להביא עצים והוא יכול להביא פירות, אוקיי? זה נקרא פרי בטן או פרי העץ. אז אנחנו יכולים להביא משהו שהוא דומה לנו, וזה צאצא שלנו, זה ילד שלנו. אנחנו יכולים להביא פרי בטן שהוא מזון שאין בו רצח, כי הנפל הזה אין לו ריאות, אין לו לב, אין לו מוח, אין לו עיניים, אין לו איברים חיוניים כדי לחיות, אוקיי? זה אשכרה מזון בשביל חיות טורפות. אוקיי, אז עד שאני אהיה בזוגיות שאוכל להביא נפל, יש לי תיאוריה איך ליזום הבעיית נפלים, זה לא לסרטון הזה. עד אז אני משתדל להביא להם מזון טבעוני, וכשאני מביא להם מזון טבעוני, שזה אומר חומוס מקולף, אורז שהוא לא דביק, אין להם רוק אז הם לא יכולים לאכול אורז דביק, ועדשים, אוקיי? ברגע שאני מביא להם את הדברים האלה, כמה שפחות תבלינים. חומוס למשל מבושל, אני עושה אותו בלי תבלינים בכלל, רק מלח ומים, אוקיי? והם אוכלים את זה, וגם אני אוכל את זה, טעים לנו. אז כשהם מלטפים אותי אחר כך, אני לא מרגיש מזה נזק. זה ההבדל. אז אל תגידו, אוקיי, אני אתן להם רוק ויאללה, והכל על הבפלה. אוקיי, צריך שזה יהיה משהו שאין בו מוות בעצם. אוקיי, אז נתתי לה את האבוקדו על העוס, קיבלתי מזון רוחני. ואתם יודעים שבן אדם שלא יאכל פירות וירקות 20 שנה, הוא פשוט התחיל לראות שחור, ויכול להיות אפילו חירש ועיוור, כי הגוף שלנו זקוק לאנרגיה שהיא מחדשת אותו ומפעילה אותו, אוקיי? דואגת שהחושים יהיו כמו שצריך. אז גם החלק הרוחני שנמצא בתוכנו, אם אנחנו לא נותנים לו מזון רוחני, הוא פשוט לא מרגיש עם אותו. הוא כאילו לא רואה ולא שומע ולא מרגיש. אנחנו לא מרגישים את האינטראקציה איתו. זה התיאוריה שלי בעניין. ואיך הבנתי את זה? כי אחרי שנתתי לה את האבוקדו על העוס הזה, היא לטפה אותי, הרגשתי כאילו אני בולע אבוקדו רוחני. ואז כעבור תקופה שהמשכתי איתה בעניין הזה עם החתולה, הרגשתי שאני מתחיל לראות ולהבין צבע כמילה. אוקיי, אני מסתכל על צבע בהיר, בה, הוא התפרש לי כבה, לא התפרש לי כבהיר, אוקיי? לבן התפרש לי כבה. כל מיני דברים כאלו שאין אותם אפילו במילון, ולפעמים זה המילים שכן יש אותם במילון, אבל בשפות אחרות. לא ידעתי בכלל שהמילים האלה נמצאות בשפות אחרות. ובעצם החלק הרוחני שלי התחיל לראות, לשמוע, להריח, לטעום מילים, להריח מילים, לשמוע מילים. אני שומע כליל של חתולה למשל מייללת, זה מתפרש לי כמילה. כאילו תיקח כמה אותיות, תחבר אותם ביחד, תעשה מהם צליל אחד, ככה זה נשמע. אוקיי, אני מצליח לפרש דברים בצורה שלא היה לי אותה לפני כן. זה ממש מעשיר את החוויה, וזה גם נותן לנו כיוון חשיבה להבין איך ניתן לפתח שפה שהיא פשוט מאוד חושית.
דרך החושים שלך אתה לומד מה זה חתולה, מה זה כלב, מה זה כל מיני שמות, אפילו שמות שאין אותם במילון, ואפשר לפתח ככה שפה שהיא לא מתוך מילים שיאללה בוא נקרא לזה על הבפלה וקיבלנו את המילה הזאת על הבפלה וזהו. לא, זה צריך להיות משהו שהטבע כולו עם משמעויות של אותיות, ואנחנו מקבלים את המשמעות כבר שנמצאת בטבע עלינו, אנחנו לומדים מתוך התבוננות בטבע. אוקיי, היו לי עוד חוויות רוחניות שאני מסתכל על צורה והיא מתפרשת לי כאותיות, ואני זוכר שהשלבים הראשונים של התובנות האלה הגיעו לי כשניסיתי להבין מה קורה בחלל הפה, מהם הצורות שאני עושה כשאני אומר למד, לא, אני מקפל את הלשון למעלה, מה הצורות שאני עושה ובעצם מבטאות את צורת האות. אוקיי, אני רוצה לכתוב את האות, איך לכתוב אותה. ובעצם גיליתי שרוב האותיות הן מאוד דומות לאיך שכותבים אותן בעברית. כשאני כותב למד, מצייר את הלשון, מצייר אותה עם החך, וממש יוצא צורה של למד. וטף, יוצא טף, וכן על זה הדרך. ועשיתי איזשהו קובץ, אני אתן אותו פה בתגובות, שמראה לכם כל אות איך היא נראית בחלל הפה, ואיך מציירים אותה. זה ממש מדהים לראות את זה. וברגע שעשיתי הקשר במוח בין צורה של אות לבין צליל לבין אות, בין תנוחה בחלל הפה לצורות, התחלתי להסתכל על פרצוף של בן אדם והוא היה מתפרש לי, המצח מתפרש לי כאות, האזור הזה פה של הצדעות מתפרש לי כאות, האזור הזה של הסנטר מתפרש לי כאות, אוקיי? וככה בעצם באמצעות שלוש עברות, באמצעות שלוש אותיות, אני יכול להבין מילים, אני יכול להבין שמות, אוקיי? שמות של בני אדם, משהו שלא היה לי אותו לפני כן. אז רק מהתבוננות ברוחנות לעשות הקשרים במוח, אתה מגיע לדברים מדהימים. באיזשהו שלב התחלתי גם לשמוע קולות ולהבין אותם כאותיות, למשל זמזום של דבורה, זה נשמע לי כמו עוד זין, אז זה מאוד קל. התחלתי לשמוע גוון קול של בן אדם, וזה היה נשמע לי כאילו יש תבנית של כמה אותיות שאם אני אחבר אותם ביחד זה יצא הגוון קול שאני שומע. אוקיי, חתולה מייללת מתפרש לי כרצף של כמה אותיות שמרכיבות את הגוון קול הזה, וככה אני יכול להבין חתולה אם היא מבקשת למשל חלבון, היא אומרת חלב לדוגמה ביללה שלה, או ביצה או כל מיני דברים כאלו, ואז אני יכול לתקן אותה. מישהו נתן לה ביצה והיא אהבה את זה, אז אני מתקן אותה, במקום ביצה אני מביא לה עדשים או חומוס, דברים כאלו שזה טבעוני, אני מבין את הצורך שלה ואני מספק לה אותו בדרך טובה ופחות נזק. אתם מבינים? כי אני גם כן אוכל טבעוני, גם יש צרכים, אז אני מבין אותם. אוקיי, אני מבין מה זה מספק, מה זה מספק, זה מדהים. ברגע שיש לך חוויה כזאת, זה פשוט נותן לך תקשורת גם עם בעלי חיים, גם עם בני אדם אתה מבין יותר טוב, גם כל דבר, אתה מסתכל על עץ והוא מתפרש לך כעץ. אתה מסתכל עליו, אתה מבין מה הצורה שלו, את המילה עץ. ואז זה מחזק לך את זה שהשפה היא לא הסכמית, אלא המציאות עצמה מכילה משמעויות שהן פשוט מאוד מתקבלות על הדעת של מישהו ברמה רוחנית, הוא רואה את המילים האלה. פעם אחת הסתכלתי סתם לצורך הדוגמה על רגל של מישהו, הלכתי והלכו עם רגליים כאילו מכנס קצר, זה התפרש לי כלג, לג זה בכלל מילה מאנגלית, ומישהו אחר הרגליים שלו התפרשו לי כרגל. ואז הבנתי שבכלל המבנה גוף של הבן אדם יכול להשתנות מארץ מוצא שלו, ממה שהוא אוכל ומכל מיני דברים כאלה, ככה יכול להתפתח כמה שפות. אז בשבילי החוויה הזאת הייתה מאוד מעשירה, היו גם מילים שאף פעם לא שמעתי עליהם, כמו למשל ניאז, אני מסתכל על בן אדם, מבין את המילה ניאז, מכולו ניאז, ואז אני אומר מה זה בכלל, אף אחד לא דיבר איתי על זה, אוקיי? אז עם הזמן אני יכול להסתכל בטבע, זה לא כן, המוח שלך משתמש במילים שהוא כבר ידע מראש, והוא זה שמקנה את המשמעות, ממש לא. יש גם משמעויות שקיבלתי אותם מתבוננות שאין אותם, אין אותם במילון, אוקיי? למשל לבן, אני מסתכל על צבע לבן, הרבה פעמים הוא מתפרש לי כבאה, לא בהיר, באה, ככה זה התפרש לי. אוקיי, אם יש שפה שאומרים בה לבן בא, אז הנה בבקשה, יש מילה חושית כזאת, אני ממש הבנתי אותה. או למשל כתום התפרש לי ככתם, אדום התפרש לי כאדם, לא התפרש לי כאדום. ושימו לב שבעברית המקורית לא רושמים אדומים ואב, רושמים א' ד' מ'.
זהו, עם ניקוד. כתום רושמים כף תף מם, לא רושמים עם וו, כתום. אז הדברים האלה זה פשוט פותח את התודעה וזה מדהים. אז ברגע שהתחלתי לתת מזון רוחני לחלק הרוחני שמפעיל אותי, אוקיי, יש רמות של רוחניות, התחלתי לחוות חוויות רוחניות, אוקיי? זה פשוט מדהים. עכשיו כשאתה נותן לחתולה לאכול אבוקדו לעוס, אז אתה צריך לשים לב למשהו, יש אבוקדו עם בליטה ויש אבוקדו עם שקע. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו באיבר מין שלנו הגברים, יש בליטה לנשים, יש שקע. אז אתה אומר, מה, אני נתתי לה פרי של זכרים, והיא נקבה. אז באיזשהו שלב היא פשוט ליטפה אותי, והרגשתי את המשמעות של המילה זכר. כאילו בשדה המגנטי שלה, היא העבירה לי את המסר הזה. ואז הבנתי דבר מאוד פשוט, שאתה מסתכל על החתולה מאחורה, אם אתה לא רואה שק אשכים, לא צריך להסתכל לה ממש למטה ולהפוך אותה ולראות. מרימת הזנב, אין לה שק אשכים, זה נקבה, אוקיי? ואז הבנתי בעצם שהיא אומרת לי, תשמע, אתה מביא לי פרי שלא מתאים למין שלי. באיזשהו שלב היא פשוט לא רצתה לאכול יותר את האבוקדו, כי זה לא מתאים למין שלה, אוקיי? אז זה דברים שאם לא היה לי את המבנה הרוחני, לא הייתי מבין אותה. הייתי חושב שהיא לא רוצה לאכול אבוקדו. זה מה שהייתי חושב, אוקיי? כאילו נמאס לה מזה. אז החלק הרוחני הזה שאנחנו נמצאים איתו ונותנים לו מזון רוחני שמפעיל אותו, נותן לו לחיות, לקום לתחייה בעצם, לחזק את החושים שלו, זה פשוט נותן לנו דרך לפרש את המציאות ולהבין אותה טוב יותר. אוקיי, למה הדבר דומה? בן אדם שלא אוכל פירות 20 שנה, לא אוכל פירות וירקות בכלל, תוך 20 שנה או אולי אפילו לפני, הוא יתחיל לראות שחור בעיניים, הוא יתחיל לאבד את השמיעה שלו, אוקיי? הוא יתחיל להיות נכה. למה? כי אנחנו צריכים מזון שיחיה אותנו. גם החלק הרוחני שאני מתאר אותו כגוף מגנטי כזה, אוקיי? אני ממש מרגיש כוח מגנטי, לא תגיד עכשיו ברזל ומגנט שנמשכים, אלא זה רק לסבר את האוזן. מרגיש כוח מגנטי כזה שפשוט נכנס אליי, יוצא ממני, כל מיני חוויות כאלה נמשך החוצה. פעם הרגשתי אותו שנכנס לתוכי עוד רוחניות, גוף רוחני, וכבר היה בי, אז הוא פשוט תפס חצי מהגוף וזה תפס חצי מהגוף, ואז הוא יצא החוצה באיזשהו שלב. כל מיני חוויות כאלה שאתה אומר, וואו, יש בעולם גשמיות, פיזי, משהו שהוא נראה, ויש רוחניות. דיבור למשל הוא רוחני. מה זה רוחני? לא רואים אותו, הוא עובר דרך עצמים. תדבר אפילו בתוך קופסה אדומה, הכל יכול לצאת החוצה, אוקיי? יש דברים רוחניים, יש פה שילוב בין גשמיות לרוחניות, זה מדהים. זה לא שיש עולם שהוא רק רוחניות ועולם שהוא רק גשמיות, וזהו, לא, הם מרובבים ביחד. הגשמיות והרוחניות הם פה ביחד, מרגישים אותם בסוף דרך הגשמיות. אז תתחילו לשים לב לצורת האותיות, שהצורות יתפרשו לכם כאותיות, ואני אצרף לכם קובץ שמראה את הצורות של האותיות, ממש תתרגלו את זה. ודבר שני, תתחילו לשים לב למין של החתולה שאתם נותנים לה לאכול, ואתם בטוח, כאילו זה כמעט ודאי לי, כי זה רק מה שעשיתי, זה לא נבלי מתאונה או משהו כזה, זה נקרא סניסטזיה. סניסטזיה זה בעצם שהחושים מתחילים לקבל הקשרים, וריח מתפרש לך כמו מילים, או קול מתפרש כמו מילים, או ריח מתפרש כמו טעם, כל מיני דברים כאלו. אצלי זה לא ריח שמתפרש לטעם, אלא ראייה מתפרשת כמילים, שמיעה מתפרשת כמילים, ריח מתפרש כמילים, אוקיי? טעם מתפרש כמילים, מגע מתפרש כמילים, כל מיני דברים כאלו, וזה פשוט מדהים. אז אם אתם אוהבים חשיבה טבעית וחושית, וגם נקרא קבלה חושית, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. עד הפעם הבאה, יאללה ביי.